אז בוקר טוב לכולם, תודה רבה למארגנים. מאוד מרגש לראות כנס טראומה ישראלי, לא היה הרבה זמן. וגם תודה על האפשרות לפתוח עם אוכלוסייה שהיא דווקא אוכלוסייה שמאוד לא מתחת לפנס, אוכלוסייה שלא מסתכלים עליה, לדעתי מספיק בספרות הטראומה, במחקרי הטראומה. במקרה הזה, אנשים שמתמודדים עם אוטיזם. אני אספר על מחקר שהוא כבר פרויקט בין 7-8 שנים שנעשה באוניברסיטת בר אילן, וכל פעם מצטרף אליו עוד ענף ועוד ענף ועוד שכבה, והוא עוסק באמת בחוויה הפוסט-טראומטית של אנשים עם אוטיזם. אני, במקום להגיד את זה בסוף, אגיד את זה בהתחלה, כי זה באמת מפעל משותף רב שנים, ככה, של תודה לשותף שלי לדרך של פרופסור עופר גולן, הוא ראש מעבדת האוטיזם בבר אילן, אני ראש מעבדת, אחת ממעבדות הטראומה במחלקה לפסיכולוגיה, וביחד יצאנו לדרך, איתנו פרופסור נתי לאור, מהעמותה לילדים בסיכון, ובאמת רשימה נפלאה של תלמידות מחקר, שלאורך הדרך עשתה המון במחקר הזה, במיוחד דוקטור נירית חרובי למדה, שעשתה את הדוקטורט על הפרויקט הזה והובילה אותו. אז שתי טענות לפתיחה, אולי גם ככה לפתיחת הכנס אפשר. הראשונה זה שמדע הטראומה הוא weird, לא רק במובן המוזר המילולי של המילה, אלא בפרפרזה על מאמר מאוד מאוד ידוע שנכתב בפסיכולוגיה. אולי חלקכם מכירים אותו, The Weirdest People in the World, שבעצם weird זה ראשי תיבות של wealthy, educated, industrialized, ואני לא זוכר תמיד את ההמשך, אבל בגדול, הטענה שמה שאנחנו יודעים בפסיכולוגיה, ובפסיכולוגיה קלינית בפרט, מבוסס על מידע מאוד חלקי ומאוד מוטה. ברוב הדיסציפלינות בפסיכולוגיה, בעיקר הסטודנטים בפסיכולוגיה, וגם במחקר פסיכופתולוגיה הוא מאוד מאוד חלקי ומבוסס על מדגמי נוחות, או על אנשים שהיה לנו יותר קל להגיע אליהם. ואני חושב שהטענה הזאת נכונה מאוד גם לתחום שלנו, תחום הטראומה. אני חושב שיש המון שאנחנו לא יודעים על הרבה אוכלוסיות שבכלל לא ניגשנו אליהן. זו טענה ראשונה. הטענה השנייה שאני רוצה להגיד, ואני חושב שדני קצת התייחס אליה, זה שאין דבר כזה PTSD, אלא יש הרבה מאוד PTSD-ים. עוד פעם בפרפרזה על מאמר מאוד מוצלח בעיניי, שמראה שיש מעל 600 אלף דרכים לפתח פוסט-טראומה, לדעתי יש כנראה הרבה יותר, אם ניקח בחשבון גם חוויה סובייקטיבית. אז עם שתי הטענות האלה אנחנו יוצאים לדרך. הרצאת פתיחה של כנס כזה, לא נראה לי שיש צורך להגיד מה זה PTSD, אבל בכל זאת נגיד רק נשלם את המס הזה, ארבעה קלאסטרים, לפחות ל-DSM, re-experiencing, הימנעות, negative mood and cognitions ו-hyper-arousal, אני בטוח שכולכם יודעים את זה. ואנחנו נגיד שיש לה קומורבידיות מאוד מאוד גבוהה עם שלל הפרעות, ושבמובן הזה הפתיע אותנו כשיצאנו לדרך שאחת ההפרעות שלא בדקו את הקומורבידיות של PTSD איתה היא אוטיזם. אז את זה אני מסמן. לגבי ASD או Autism Spectrum Disorder, אז גם אני מניח שרובכם הגדול מכיר, הפרעה שיש בה דפיציטים מאוד משמעותיים בתקשורת חברתית, בשיפוט חברתי, התנהגויות וקוגניציות רפטטיביות, נוקשות קוגניטיבית מאוד משמעותית וגם התנהגותית, וכמובן רמות חומרה ותפקוד שונות. אני כבר אגיד שאת המחקר שלנו עשינו על אוטיזם ותפקוד גבוה, ועוד היד נטויה לעשות גם על תפקוד נמוך, וגם נציין שבעצם באוכלוסייה הכללית יש מה שנקרא אוטיסטיק טרייטס, זאת אומרת, כולנו פה שיושבים, יש לנו ספקטרום מאוד מאוד גדול של אותם מאפיינים אוטיסטיים והאופן שבו הם מתפלגים בינינו, מנמוך ועד גבוה מאוד. גם אוטיזם נחקרה המון בהקשר של קומורבידיות, עם הרבה מאוד הפרעות, ושוב באופן מפתיע, לא עם PTSD. אז יש לנו שתי לקונות של קומורבידיות של תחלואה משותפת, משני כיוונים, שעליהן ניסינו ככה לגשר ולבחון. מה שעוד מעניין על טראומה ואוטיזם, שבעצם, בטח עוד פעם, שוב כולכם, רובכם מכירים, היסטוריה עתיקת יומין, פסיכואנליטית, שכותבת על הקשר בין חוויות טראומטיות לבין אוטיזם, אפילו קשר אתיולוגי. אני פחות אגיד מה דעתי על האתיולוגיה הזאת, אבל נגיד שהספרות הזאת קיימת, וששוב, מאוד מפתיע, שלמרות השורשים ההיסטוריים, כשזה עבר למחקר אמפירי או קליני, לא היה שום דבר. זה נשאר רק כמשהו תיאורטי.
אז יש לנו פה תחום שמחבר בין טראומה לאוטיזם, שהוא תחום זנוח מאוד. כשיצאנו לדרך ב-2015, היו ארבעה, אני חושב, מאמרים שבדקו וראו איזושהי אינדיקציה לזה שאנשים עם אוטיזם חווים טראומה בשכיחות הרבה יותר גבוהה, בייחוד טראומה חברתית, ויקטימיזציה חברתית. וניסו לבדוק קצת PTSD באוטיזם, אבל היו ממצאים רק משני מחקרים שהיו במתודולוגיות מאוד questionable ועם פערים מאוד מאוד גדולים. אז יצאנו לדרך, שיתוף פעולה בין שתי מעבדות בבר אילן, אחת של אוטיזם ואחת של טראומה. גייסנו לאורך השנים ממגוון מקורות, גם קליניים, מרפאתיים וגם ממדיה חברתית, והמון המון מתודולוגיות שמשולבות וממשיכות להשתלב משאלוני דיווח עצמי, מטלות אקספרימנטליות במעבדה, רעיונות איכותניים, מטלות זיכרון ועוד ועוד. אני אציג חלק קטן מזה היום, בייחוד מפאת הזמן. אז בשלב הראשון יצאנו לדרך עם בחינה של הרציונל התיאורטי, מתוך איזשהו ניסיון להציע שיש בכלל מה לבדוק. וכשיצאנו לדרך, מה שיצאנו זה שכשמסתכלים על כל אחת מההפרעות האלה לחוד, רואים שיש גורמי פגיעות מאוד דומים. אבל הם נחקרו לחוד לכל הפרעה. בעיות בביסות רגשי, בקוגניציה חברתית, ברגישות סנסורית, בנוקשות קוגניטיבית, באגרסיה, בכעס, נחקרו בכל אחת מההפרעות לבד, ולעולם, מעולם, מעולם לא במשותף. מאוד סקרן אותנו להבין למה. בשלב השני, אנחנו הולכים פה מהקל אל הכבד, החלטנו שעוד לא נגייס אוכלוסייה קלינית, אלא נתחיל עם הדבר שסיפרתי לכם עליו, האוטיסטיק טרייטס, המאפיינים האוטיסטיים. אז גייסנו בעצם סטודנטים משלוש דיסציפלינות אקדמיות שידועות בספרות כמייצגות ספקטרום של אוטיסטיק טרייטס. אני אגיד את הדיסציפלינות וכל אחד ישלים בעצמו איפה הוא חושב שהיא ממוקמת. אז פסיכולוגיה, מנהל עסקים ומדעים מדויקים, יש לכם משחק לבינתיים לעשות, ואכן תוקף, יש ספקטרום של תכונות אוטיסטיות, ובדקנו בצורה די פשוטה האם ככל שהתכונות האוטיסטיות חמורות יותר, ככה גם ה-PTSD חמור יותר. התשובה הייתה שכן, זה נתן לנו אור ירוק ראשוני במגוון קלאסטרים של PTSD ובמגוון תכונות אוטיסטיות כמו social skills, קושי ב-attention switching, קשיי תקשורת, ראינו קורלציות בין הקלאסטרים של PTSD לבין תכונות אוטיסטיות, ואמרנו לעצמנו, אולי יש משהו בגו, אפשר להמשיך. מצאנו גם באופן מעניין שהקשרים האלה חזקים הרבה יותר אצל נשים עם תכונות אוטיסטיות גבוהות מאשר אצל גברים, כאילו הג'נדר בייס שאנחנו מכירים אותו ב-PTSD מושך לכיוון שלו גם את הנשים שיש להם תכונות אוטיסטיות גבוהות. ומעניין מאוד היה לראות שבעצם כשלוקחים את אותם אנשים שעברו את הסף ל-PTSD, זה לא אותו PTSD. הקומפוזיציה של הסימפטומים לא נראית אותו דבר כשיש PTSD לאדם עם הרבה תכונות אוטיסטיות, לאדם שיש לו מעט תכונות אוטיסטיות, בייחוד בולטות מאוד גדולה של אשכול ההייפר-אראוזל. אנשים שיש להם תכונות אוטיסטיות גבוהות, ה-PTSD שלהם היה מונע, ואנחנו נראה את זה לכל אורך השמונה שנים האלה, על ידי הקלאסטר הזה של הייפר-אראוזל. אנחנו חושבים שיש איזה כל מיני סיבות, ביניהם גם רגישות סנסורית מאוד מאוד גדולה, אבל כנראה שיש עוד. בשלב הבא, הלכנו לדבר האמיתי, והתחלנו לגייס אוכלוסייה קלינית, שאותה אנחנו עדיין מגייסים היום. בשלב הראשון פרסמנו מאמר על מדגם קטן, 25 אנשים עם הבחנה פורמלית של אוטיזם בתפקוד גבוה, מול 25 אנשים שעברו מאצ'ינג, שהם typically developing. העברנו להם שאלונים של PTSD, של תכונות אוטיסטיות, והרבה הרבה שאלונים ברבים של stressful life events. ולמה? משום שכשהמחקר הזה יצא לדרך, הוא התחיל מתוך הקליניקה של עופר גולן, שותף שלי, שרואה הרבה מאוד מטופלים עם אוטיזם, וההשערה שלו הייתה, או מה שהוא רואה בקליניקה לטענתו הייתה, שהרבה מהמטופלים שלו מציגים סימפטומים פוסט-טראומטיים סביב אירועים חברתיים. בולינג, סייבר בולינג, נידויים, חרמות, שזה הדבר שבו הם מתעסקים באופן מאוד רומינטיבי בקליניקה. זו הייתה ההשערה שאיתה יצאנו לדרך, ולכן העברנו גם פה כמה וכמה שאלונים שמאפשרים גם לסמן אירועים שהם מה שנקרא criterion A events, כן? תקיפה מינית, מלחמה, אסונות טבע וכו', אירועים קלאסיים, וגם לסמן כל אירוע
טראומטי חברתי שעברת, והם היו רבים מאוד. ואותם לראות אם אפשר לשייך ל-PTSD. אז הדבר הראשון שמצאנו במחקר הזה הקליני היה מטריד, ואותי מטריד עד היום, והוא שאחוז האנשים שעברו את הקאט-אוף ל-PTSD בקרב הקבוצה של האוטיזם היה פי שמונה יותר גבוה מהקבוצה שהיא טיפיקלי דבלפינג. זה ממצא שצריך מאוד מאוד להטריד אותנו. מצאנו את זה בכל מיני ניתוחים ובכל מיני דרכים. מצאנו גם שכשיש גם אוטיזם וגם PTSD, הקבוצה הזאת, ה-PTSD של החמור יותר. את זה אנחנו מכירים ממחקרי קומורבידיות. כשיש לי תחלואה כפולה, התחלואה של כל אחת משתי ההפרעות שמרכיבות את זה חמורה יותר. גם זה דבר אני חושב שצריך להטריד אותנו. ואחר כך יצאנו לבדוק למה הם נחשפו. אז נגיד ככה, קודם כל אנשים עם אוטיזם נחשפו להרבה יותר אירועים טראומטיים בחייהם. הם נחשפו באופן ספציפי להרבה יותר אירועים טראומטיים חברתיים, זאת אומרת הבולינג, הסייבר בולינג והחרמות היו off the charts, וגם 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 סימנו המון המון אירועים. והדבר המעניין מבחינתנו היה, שבעוד אנשים שיש להם התפתחות טיפיקלית, ה-PTSD שלהם היה מנובה על ידי אירועים קלאסיים, כמו טראומה מינית וכו', לא כך היה לקבוצה של האוטיזם. בקבוצה של האוטיזם ה-PTSD היה מנובה על ידי אירועים חברתיים. זאת אומרת, הקורלציה לא עבדה באירועים הקלאסיים, אבל היא עבדה חזק מאוד באירועים האלה. קצת מאוששת מה שיצאנו איתו לדרך, או לא קצת, וכיוון אותנו לאיזשהו סוג מסוים של אירועים שעליהם רצינו לדבר. אחרי שראינו שככה יש קשרים והם מטרידים והם בכיוון שחשבנו, אנחנו עכשיו נמצאים כבר 4 שנים בפאזה של להבין למה. מהם המכניזמים שיכולים לקשור בין PTSD לבין אוטיזם? אני אתן לכם דגימה מתוך 2 עבודות שעשינו. אנחנו ממשיכים עם הרבה דברים. הראשונה הייתה על רומינציה. בדקנו רומינציה בתוך האוכלוסייה הזאת. כולכם יודעים מה זה רומינציה, נכון? האוגר על הגלגל הקוגניטיבי שחושב ולא מצליח לצאת מהלופ. בדקנו 2 סוגים של רומינציה, ברודינג, שזה מעין העלאת גירה מנטלית, היא הסוג הפחות טוב של רומינציה, ורפלקשן, שנחשב לסוג יותר הרהורי ניטרלי. ובדקנו את המקום שלהם כדבק שמחבר בין שתי ההפרעות, כמתווך בין שתי ההפרעות. אני מתקדם קדימה קצת, מצאנו שאנשים עם אוטיזם, יש להם הרבה יותר רומינציה מאנשים שהם טיפיקלי דבלפינג, לא מפתיע, ובעיקר מצאנו במודל תיווך, תיווך מלא, זאת אומרת שהרומינציה מהסוג הלא טוב, הברודינג, היא גורם שמתווך בין היותך אוטיסט לבין הרמה הגבוהה יותר של PTSD. משהו שיכול להגדיר לנו מכניזם, זאת אומרת הפגיעות המוקדמת שלך כאדם עם אוטיזם מביאה לכך שהרומינציה גבוהה יותר, שבתורה מביאה לכך שה-PTSD חמור יותר. כך חשבנו, התעודדנו מהעובדה שיודעים לעבוד על רומינציה בטיפול, ושאולי יש לנו פה טארגט טיפולי ששווה לקחת אותו בחשבון, כי היום לא כל כך יודעים לטפל באנשים עם אוטיזם וטראומה. מנגנון אחר שאנחנו בדיוק עובדים עליו עכשיו הוא קוגניציה חברתית. העברנו את המטלה של Reading the Mind in the Eyes, למי שמכיר, ככה היא נראית, אנשים רואים הבעות עיניים, צריכים להבין מה המצב הרגשי שעומד מאחורי זה. באופן מאוד קונסיסטנטי, אנשים עם אוטיזם לא טובים במטלה הזאת. אנחנו חשבנו שאנשים עם אוטיזם, ככל שהמטלת עיניים הזאת פחות טובה, ככל שהסושיאל קוגנישן פחות טוב, ככה ה-PTSD יהיה גדול יותר. וכמו שקורה לנו לאחרונה במדגם הזה, הופתענו, כי קרה ההפך. ככל שאנשים עם אוטיזם ביצעו טוב יותר את המטלה הזאת, ה-PTSD שלהם היה חמור יותר. זאת אומרת, במדגם שלנו, אם אתה אדם עם אוטיזם, ואתה מצליח לקלוט אנשים סביבך ואת כוונותיהם טוב יותר, ה-PTSD שלך חמור יותר. הפוך מאנשים עם typical development, רוצה לומר, מי שמבין, אפרופו הטראומות החברתיות, מי שמבין מה עושים לו, נפגע יותר. הופתענו מאוד, הרצנו את הניתוח הזה כמה פעמים, מסכנה מסטרנטית, אבל זה ככה, ככה יוצא. אז יש לי, אני מניח, 2 דקות. רק להגיד, יש לנו פה אוכלוסייה פגיעה, ויש אוכלוסיות רבות מאוד פגיעות שלא הסתכלנו עליהן בכלל, בכלל, בכלל בספרות הטראומה. זו אחת, היא בעצם גם מהווה דוגמה אחת מיני רבות. לשים לב לאירועים חברתיים בהקשר הזה של אוטיזם, עד לאחרונה לא התייחסו אליהם כטראומות, ולהגיד שאנחנו לא כך יודעים לטפל
באוכלוסייה הזאת. אין מחקר אחד בעולם שבדק יעילות, אפרופו דני, הרבה מאוד טיפולים שיש, אין מחקר אחד שבדק יעילות של טיפולים ממוקדי טראומה באוכלוסייה הזאת. אחד. אנחנו עושים כרגע עוד כל מיני פרויקטים במחקר הזה. עשינו ניתוח רשתות שמנסה ככה להראות את הקשרים בין הסימפטומים. אנחנו עושים פרויקט של Cognitive Bias Modification, שבעצם מראה, מנסה להראות עד כמה אנשים עם אוטיזם נתקעים על גירויים טראומטיים, ואפשר להגמיש את הקשב אצלם. ומתחילים עכשיו רעיונות איכותניים, כי אני חושב שאנחנו לא יודעים איך הם חווים את הטראומה. אני אסתכל על רבקה, בטח נתייעץ איתך. כל כך חשוב להבין מהו טראומה בשבילם. ודבר אחרון שאני אגיד, שהיה לנו הכי מרגש ויותר משמעותי מכל הגרפים האלה, מהרגע שהתחלנו לפרסם את המחקר הזה וקצת כתבו לנו בתקשורת, התחלנו לקבל מכתבים שמגיעים אלינו כבר 8 שנים, כל שבוע, מהעולם ומהארץ, של מטופלים עם אוטיזם או של הוריהם, שהדבר המצער במכתבים האלה זה שכולם מתייחסים כמעט לאותה תמה, והתמה הזאת היא אנשים שמספרים לנו שכשהם הגיעו עם אוטיזם לפסיכיאטר או לפסיכולוג וסיפרו על חוויות טראומטיות או על ה-PTSD שלהם, לרוב אמרו להם, זה לא טראומה, זה חלק מהאוטיזם. אתה מתבלבל, זה לא בדיוק הדבר הזה. וזה לא. אנחנו חושבים שזה לא, והיה משהו בצורך בהכרה שהיה באמת מאוד משמעותי ונוגע ללב. אני אגיד לכם תודה, ותודה.